ברוכים הבאים. כיף מאוד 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 לראות את כולכם פה היום. למי שלא מכיר אותי, אני חושבת שאני מכירה את מרביתכם, אבל למי שלא מכיר אותי, אני סיגל יניב פלר, אני המנכ"לית של JFN ישראל. מי שמכיר אותי יודע גם שנושא סביבה ונושא האקלים זה הנושא שאני מביאה איתי מבית ומגיל צעיר, וזה בעצם הנושא שדרכו נפתחה לי הדלת לעולם הפילנטרופי, ושהתחלתי את המסלול חיים המקצועי הפילנטרופי שלי, שאני כבר בתוכו למעלה מ-20 שנה. אז אני מאוד מאוד שמחה להיות פה היום איתכם באירוע הזה שאנחנו קראנו לו מתחממים, אירוע הקיץ של הקהילה הפילנטרופית שאנחנו ארגנו בשיתוף עם פורום הקרנות הישראלי, טליה וטלי, אז ברוכים הבאים לכולם. בחרנו להקדיש את המפגש הזה לנושא שאנחנו חושבים שהוא אחד הנושאים הכי בוערים, אם לא הבוער שבהם, למציאות הנוכחית שלנו, נושא משבר האקלים. פורום הקרנות ו-JFN עובדים ביחד לאורך השנה בשיתוף פעולה הדוק לחיזוק השדה הפילנטרופי בישראל, וביחד בחרנו ליצור מכפיל כוח בהתמודדות עם נושא משבר האקלים. אנחנו גם שואבות הרבה מאוד השראה מארגונים פילנטרופיים, ארגוני תשתית פילנטרופיים בעולם, שבחרו בשנים האחרונות להקדיש את העיסוק שלהם לנושא האקלים כנושא מרכזי, ולתת כלים וידע לקהילה הפילנטרופית שלהם ברחבי העולם, שלך לחבר את נושא האקלים והסביבה ולשלבו בתחומי העשייה הקיימים הפילנטרופיים האחרים. לצורך זה גם הקמנו לפני מספר שנים את פורום הקרנות הירוקות, שרבים מכם באים ולוקחים בו חלק, מה שאנחנו קוראים ה-GFF, ה-Green Funders Forum. דרכו אנחנו מציעים מפגשי למידה, ייעוץ פרטני, חיבורים, מנטורמים וקרנות, ובהמשך הדרך גם נקיים מיפויים של השדה. כל זאת במטרה לעזור לכם למצוא את הדרך לשלב את הנושא בפעולה הפילנטרופית שלכם, ביחד ולחוד, מי שלא חלק מהפורום הזה ולא נמצא למיילינג ליסט שלנו ורוצה, מעוניין, אנחנו מאוד מאוד נשמח לשלב אתכם בתוך זה. צו השעה מחייב את כולנו להתייחס לאיום ולהזדמנויות שתמונות בהיערכות לשינוי האקלים, שאגב מורגש במיוחד בישראל והאזור. אנחנו פשוט חייבים את זה לנו ולילדים שלנו, ואין לנו אפשרות אחרת. לנשיא אובמה, יש ציטוט שאני מאוד אוהבת להשתמש בו, שהוא אמר, "We are the first generation to feel the effect of climate change, and the last generation who can actually do something about it." ואני חושבת שעם האמירה הזאת בראש, אנחנו צריכים לקום בבוקר כל הזמן ולזכור את זה, גם אם לא נהפוך את עולמנו ונעסוק רק בזה, אבל לזכור שאנחנו הדור שעליו זה מוטל לפעול בנושא כדי למזער את הנזק. ויש לנו הזדמנות כקהילה פילנטרופית להשפיע על העתיד שלנו כאן. לצד המשבר יש גם הזדמנויות אדירות שעליהן נשמע בהרחבה במפגש שלנו היום. במפגש החגיגי הזה אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח אותך, מיכל, אשת נשיא המדינה וחברה ותיקה שלנו, של הקהילה הפילנטרופית. הכי כיף בעולם לארח אותך פה, ומרגש אותנו ומשמח אותנו מאוד שאימצתם כבית הנשיא את נושא האקלים, ושהקמתם את פורום האקלים, שדוב חנין מרכז אותו, ותכף נדבר גם על הפורום הזה. אנחנו חושבים שזה יכול להיות game changer רציני בכל הנושא של משבר האקלים, והעיסוק של ישראל ושל הקהילות השונות, כולל הקהילה הפילנטרופית, בתוך הנושא הזה. אז תודה רבה על הבחירה שלכם בנושא הזה. בהמשך המפגש נארח גם את דוקטור דוב חנין, יו"ר פורום האקלים הישראלי. נקיים פה פאנל בהשתתפותו עם 4 מומחים מפורום האקלים, שייתן לנו טעימות מהחיבורים המתבקשים בין אקלים לצמצום פערים, חינוך, תעסוקה, עירוניות ועוד. לאחר מהחלק הזה נתחלק לקבוצות דיון בהם נוכל להעמיק יותר את השיחה, ונקנח בכיבוד ונטוורקינג פה בחוץ על המרפסת עם נוף לים. אז אנחנו מבקשים שלא תשאירו אותנו לבד עם כל האוכל, תישארו לסוף ותישארו ליהנות וגם לחגוג את האירוע המיוחד הזה. אז לפני שאני מעבירה את זה הלאה, אי אפשר בלי קצת הודיה. קודם כל אני רוצה לציין שיש לנו הזדמנות מיוחדת לארח פה היום את מרשה ריקליס, מרשה יורית של הבורד של JFN שנמצאת פה בארץ מחול. אנחנו גם יודעים שהנושא הזה חשוב לה ולבני המשפחה שלה, יש לה בת שהיא מומחית בתחום הזה וגם נמצאת עכשיו בארץ לחודשיים סביב סוגיות האקלים, אז מרשה, כיף לנו מאוד שבאת וברוכה הבאה. אני גם רוצה מאוד להודות לנציגי ונציגות פורום האקלים הישראלי שנרתמו לבוא היום בהתנדבות מלאה ומתוך תחושת שליחות השתתפו במפגשי הכנה, אז תודה רבה לכם שאתם לוקחים חלק. תודה מיוחדת למרלה סטיין ולשרי פוקס,
שרי לא נמצאת איתנו, אבל אנחנו מדווחים לה, אבל מרלה, את ושרי, שתכן, אתם הרוח החיה מאחורי ההקמה של פורום הקרנות הירוקות, והעיסוק המתמיד שלנו כקהילה פילנטרופית בסוגיות האלה, גם בהובלה שלכם, גם בזה שאתם לא מבטרות לנו, גם באלפי טלפונים ומיילים, וגם בתמיכה הכספית בסוגיות האלה ובפורום עצמו, אתם מאפשרים לנו לעשות את העבודה הזאת, אז תודה רבה. וגם להודות, איפה גיל? לגיל יעקב, שבשנה האחרונה, גיל בשנה האחרונה ממש התחיל לעבוד כאיש צוות עם המניין, שמוביל את פורום הקרנות הירוקות בתוך JFN, ועושה עבודה נהדרת. תודה גיל על כל העבודה על היום. וכמובן, תודה מיוחדת לשותפות שלנו, טליה חורב וטלי יריב. זה לא מובן מאליו שארגונים שפועלים באותו שדה בהכרח יעבדו בשיתוף פעולה, ובטח לא בכזאת אהבה גדולה. אני חושבת שאנחנו מאוד נהנים לעבוד ביחד, השותפות היא חשובה לנו מאוד, וזו דוגמה קלאסית לאיך אנחנו יכולים לבוא ביחד ולהקדיש מפגש לנושא משותף. אז תודה על התהליך המשותף ועל השותפות לאורך הדרך. אז אני רוצה להגיד במשפט סיום, אני תמיד אוהבת להגיד באירועים של JFN, שאם אנחנו מצליחים להשיג אחד מארבעה הדברים, הצלחנו במה שאנחנו עושים. ידע חדש להנחיל למי שמגיע לאירועים שלנו, כלים חדשים, קשרים חדשים והשראה. ואני מאוד מאוד מקווה שהיום במהלך המפגש הזה תצאו לפחות עם אחד מהארבע, אני מקווה עם כל הארבע, אבל עם ידע חדש, עם כלים חדשים, עם קשרים והיכרויות חדשות, ועם איזושהי השראה ומוטיבציה וקצת הבנה איך של להתחיל לעסוק בתחום הזה, באיזה דרך שתבחרו ובאופן שנכון לכם כפרטים, כמנהלי קרנות, כתורמים, כאנשי עסקים, כהורים, כילדים, כאחים, באיזה פונקציה של חייכם שזה לא יהיה, אנחנו מאוד מאוד מקווים שתצאו מפה אחד, עם אחד מהדברים האלה. אבי, אני מודה לך על האכסניה, אבי חסון, מנכ״ל אסנסי, מיד אני אתן לך את הבמה, אבל תודה רבה לכם על האירוח ועל האכסניה המקסימה והנהדרת הזאת, ותמיד אני אדע מעידות אישית שתמיד אתם שמחים לתת למפגשים שלנו בית, וזה באמת תענו גדול, וזה לא אירוע ראשון שאנחנו עושים פה, אז באמת תודה. אז אני מאוד מאוד אשמח שתבוא ותגיד כמה מילים על אסנסי. אנשים שאלו מה זה המקום הזה, מה זה החלל הזה, אז זה ההזדמנות לשמוע, ואחרי זה אנחנו נעבור להמשך התוכנית. תודה רבה סיגל, ברוכים הבאים. אירוע בעברית, קודם כל זה כבר דבר יוצא דופן פה בבניין, זה נחמד לחזור ולדבר בעברית. מיכל, אשת הנשיא, טוב לראות אותך שוב, אני חייב להגיד, גם אנחנו כבר התראינו מספר פעמים בארץ ובחול. אני מאוד שמח להערך את כולכם, באמת, לקבל like-minded group of people שמדבר על נושא שבינינו הוא נושא חשוב, ויצא לי לפגש עם חלקכם בבמות שונות בעולם. מילה על המקום הזה, Startup Nation Central, זה ארגון ללא מטרות רווח, שנוסד לפני כעשור, 2013, על ידי פול סינגר וטרי קאסל, שהם עד היום התומכים המרכזיים של המקום הזה, לצד שותפים פילנטרופים אחרים. כל מקורות המימון של המקום הזה הם פילנטרופים. אנחנו לא לוקחים כסף מהממשלה, ונוהגים לדבר על לקוחות ומוצרים, אבל אנחנו לא לוקחים כסף מהלקוחות שלנו, בין אם הם ישראלים ובין אם הם מחול. וכל מה שקורה פה, וקורה פה די הרבה בשש הקומות, שאת חלקם אתם רואים, ויותר מ-100 אנשים שעובדים פה, ממומן בעצם על ידי כספים פילנטרופיים, על ידי אנשים כמוכם. הארגון עושה הרבה מאוד דברים, לא נדבר עליהם היום, על כולם, אבל כולם סביב תמיד קידום, חיזוק, האקוסיסטם של החדשנות בישראל, ובעיקר חיבור שלו לעולם, הבאת פתרונות טכנולוגיים ישראלים לעולם כולו, וחיזוק מעמד של ישראל דרך הדבר הזה. אבל אני כן רוצה להגיד מילה על הנושא שלשמו התכנסנו. כי אקלים, וספציפית Climate Technology בסטארט-אפ ניישן סנטרל, הוא אחד מאזורי המיקוד שקבענו לעצמנו בתוכנית האסטרטגית, והוא חוצה את כל פעילות הארגון לאורך כל מה שאנחנו עושים. סיגל נתת הקדמה יפה לגבי חשיבות הנושא, אני חושב שאת זה אתם מבינים, אבל אנחנו חושבים שמעבר לחשיבות הנושא, אם להמשיך את הציטוט של הנשיא אובמה שדיברת עליו, מה שמדינת ישראל בעיקר יכולה לעשות, לדעתנו, זה להיות שחקן מרכזי בתחום של פיתוח פתרונות טכנולוגיים. אנחנו יכולים וצריכים לשפר בהרבה את ההטמעה של טכנולוגיות כאלה ואת ההתנהגות שלנו כבודדים וכמדינה, אבל בוא נאמר את האמת, ההשפעה של זה על הבעיה הגלובלית לא תהיה אדירה. אבל יש לנו תפקיד פוטנציאלי שאנחנו חייבים למלא, בלייצר ולהביא ולשתף פתרונות טכנולוגיים, וכל מה שאנחנו עושים בעצם נמצא סביב העולם הזה. קצת מספרים ממש, אני בטוח שידברו עליהם, אבל
אחד הדברים שאנחנו עושים בסטארט-אפ נשן סנטר זה למפות את האקוסיסטם הישראלי. ויש לנו המון כלים לעניין הזה, ויש מעל 7,100 חברות טכנולוגיה ישראליות, וכולנו יודעים שאנחנו מעצמה עולמית בסייבר סקיוריטי ואנטרפרייז סולושנס, אבל יש כמעט 800 חברות ישראליות בתחום הזה של אקלים, שהוא הרבה יותר מאנרגיות מתחדשות, אנחנו נדבר על זה כאן. תחום האקלים חוצה הרבה מאוד ענפים, ולדעתנו כל חברה עסקית ראוי שיהיה לה ויהיה לה בעתיד נגיעה לתחום הזה, אבל יש 800 חברות שממש מסווגות בתחומים שהם תחומי הליבה של אקלים. זה כ10% מההייטק הישראלי. זה לא מעט. וזה good news. זה פוטנציאל טוב להתחיל איתו. אגב, כשמסתכלים על ההשקעות, אז זה אמנם בשנה שעברה כ-1.7 מיליארד דולר הושקעו בחברות בתחום האקלים, זה נשמע הרבה, אבל זה רק כ6% מההשקעות. ואם נסתכל עוד קצת פנימה, ושוב, לא אעשה את כל הסמינר בדקות שיש לי, נראה שההשקעות ממוקדות בעיקר בשני תחומים חשובים ומצוינים. אחד זה הנושא של alternative proteins, כן? כל ה... בשר בלי בשר, חלב בלי חלב, ביצים בלי ביצים. וישראל היא מעצמה עולמית בתחום הזה, באמת. וגם בתחום של סמארט מוביליטי, אבל יש עדיין אחת הבעיות הגדולות של הסקטור הזה, הוא גישה למימון. מימון שאמור להגיע בעיקר מגופים עסקיים, אבל מגיע מגופים מגוונים, ובתוכנית האסטרטגית של סטארט-אפ ניישן סנטרה לקידום התחום, זה אחד הדברים המרכזיים. גישה למימון, הגדלת המודעות אצל גופים מממנים, יצירת קשרים וכן הלאה, כי הדבר הזה הוא עדיין גורם מפתח בעינינו כדי שהשוק הזה יתפתח. מה שאנחנו מנסים לעשות בתחום האקלים, כמו שאמרתי, זה טיפול בנושא המימון, זה הגדלת מודעות, מודעות, מודעות וחינוך לכל האקוסיסטם, גם על ההזדמנויות התמונות, כי זה בעיקר המקום שאנחנו מגיעים איתנו, ממנו, זה שימוש בנושא האקלים כמנוף לשיתופי פעולה בינלאומיים, קודם כל באזור הקרוב לנו. אנחנו חיים באזור עם שכנים, יש לנו אתגרים משותפים, ו-vulnerability זו... יכולים vulnerability בעברית? חולשות או סיכונים משותפים, יש לנו גם הזדמנויות משותפות. וכשהיינו במרוקו לפני 3 שבועות, דיברנו איתם, אגב, יש לנו מה ללמוד מהם בתחום של הטמעה, היה איתנו יוסי שיושב פה, וגם כשהיינו באמירויות דיברנו, ויש לנו הזדמנות מעניינת, כי שתי ועידות האקלים הבאות הולכות לקרות ממש פה, בחצר האחורית שלנו, בשארם א-שייח ובייחוד האמירויות, בנובמבר השנה ובשנה הבאה, ואנחנו יוזמים הרבה מאוד שותפויות ביחד עם בית הנשיא ומשרדי ממשלה וגופים אחרים, סביב העניין הזה, כי יש לנו באמת הזדמנות טובה מאוד. ולצד זה גם מיצוב של ישראל כמרכז חדשנות בתחום הזה, והרחבת הפייפליין. הרחבת הפייפליין, אנחנו רוצים לא 800 חברות, אלא 2,000 חברות, עם הרבה מאוד יזמים שיפנו לתחום הזה ושיפנו את היכולות שלפעמים מגיעים מעולמות תוכן שונים לגמרי. יש לנו כאן, אני רואה את גדעון ככה יושב בשורה מולי, אפשר לקחת טכנולוגיות של סנסורים ומשין ויז'ן להרבה מאוד תחומים. ואנחנו רוצים שהעולם הזה והעולם של הביג דאטה וכל התחומי הטכנולוגיה יופנו בסוף לפתרון מה שבעיניי הוא, אם לא הבעיה של דורנו, בוודאי אחת מ2-3 הבעיות המרכזיות שנמצאות פה. אז הדבר הזה בשבילנו הוא אסטרטגי, ולכן אני מודה, באמת מודה לכם שאתם מתארחים פה, כי אני חושב שציינת יפה את המטרות, וכולן חשובות, ואני בטוח שכולנו כקבוצה נשכיל, והתפקיד שלכם בלגרום לדבר הזה להתממש בעיניי הוא אסטרטגי וחשוב, אז אני אומר לכם תודה שאתם נמצאים כאן, ואני מקווה שיהיה לכולנו כנס מוצלח. תודה. אני שמחה ונרגשת להזמין את הגברת הראשונה שלנו. טוב, שלום לכולם. אז גם אני מאוד מתרגשת להיות כאן. אני מאוד מתרגשת בעיקר מפני שאני מאוד מתגעגעת. אז כיף לי להיות פה עם כולם. ואתם יודעים, אנחנו כמעט שנה בבית הנשיא. השינוי בחיים היה עצום ורב. שינוי אבל מאוד מספק ומלהיב ואינטנסיבי מאוד. במכתב הפרידה מנאמני קרן וול, כתבתי להם שאני מרגישה שהתפקיד בקרן ממש הכין אותי לתפקיד בבית הנשיא. כי בסופו של דבר, ואנחנו מכירים את זה כולנו מהעבודה שלנו, זה היה מסע בחברה הישראלית. כל קרן כמובן וכל תורם עם הדגשים שלו, אבל בסוף
אתה עושה מסע, ואני באמת מרגישה שהמסע הזה שעשיתי הכין אותי לתפקיד בבית הנשיא, אבל המסע בחברה הישראלית בבית הנשיא הוא מועצם מאוד. וכמו שאתם יודעים, אני תמיד נהגתי לומר, כשבוז'י היה בפוליטיקה, שאני מאזנת, כי אני פוגשת רק אנשים טובים. אבל יש אנשים נפלאים גם, כמו למשל דוב שהיה בפוליטיקה. אבל עכשיו בבית הנשיא אנחנו פוגשים המון אנשים טובים. ובאמת אנחנו רואים, בלי גרם של ציניות, אנחנו רואים את פניה היפות של החברה הישראלית, באמת יום-יום. ואם אני אתן את השבוע הזה, רק השבוע הזה לדוגמה, הוא התחיל, איפה אנדריה? הנה את. התחלנו ביום ראשון בבוקר עם ספריית פיג'אמה, והקראה לכבוד שבוע הספר, הקראת ספר לילדי גן, והיה מקסים. והתקדמנו משם להענקת אותות הצטיינות ליחידות מילואים מצטיינות, שזה היה מרגש בטירוף. כל דבר הוא כזה. והמשיך יום למחרת עם פרס ביטחון ישראל, שהשמיים הם כבר מזמן לא הגבול של מה שקורה שם. והבוקר היינו בסיור במשטרה, שהיה בגלל זה התחלת. אני תכננתי מראש שאני אתאים בתמונות. והיה, אתם יודעים, כל גוף יש לו תדמית שלו ויש את מה שאתה רואה, ובעיקר ישבנו עם משרתי ציבור, ישבנו עם אנשים שמקדישים את חייהם לציבור. 24/7 ממש, והיה מאוד מאוד מרגש. אבל אתמול מבחינתנו היה השיא, היה הענקת אות הנשיא להתנדבות. וזה באמת היה השיא של השבוע מבחינתנו. אז זה רק שבוע אחד ואני לא מתארת את כל האירועים, אבל באמת הרגשנו שם בבית, כי הכרנו את רוב הקהל, בלי להתכוון, אבל ככה זה יוצא, שבין שנינו, מהרווחה ומהפילנטרופיה, הכרנו את רוב הקהל, וראינו שוב אנשים טובים. אבל אני גם אומר שאני ממש יום-יום נוכחת יותר ויותר בחשיבות של המגזר השלישי בחברה הישראלית, בהשפעה שלו, ובמיוחד אני רואה את החשיבות, של שיתופי הפעולה. ושיתוף הפעולה בין הקרנות והפילנטרופיה והעמותות. ממש אתה רואה, אני ממש רואה יום יום איך אפשר לייצר יותר משמעות ויותר השפעה. והרי אנחנו, ואנחנו יודעים שהתורמים, כולם מחפשים היום את היכולת להשפיע. ולכן זה ממש מחבר אותי לתחום שאנחנו מדברים עליו פה היום, כי באמת בנושא האקלים ניתן להשפיע. באמת, you can have an impact. ולכן, באמת אחד הדברים הראשונים שהנשיא עשה, כממש אקט אסטרטגי, היה הקמת פורום האקלים. והפורום הוקם באמת מתוך הבנה שהנושא הזה בוער, literally. וישראל חייבת לפעול מול משבר האקלים, מתוך שיתופי פעולה של קבוצות ומגזרים בחברה הישראלית. ולכן בעצם הפורום מהווה פלטפורמה לגיבוש יוזמות משמעותיות. וכדי לקדם אותן, העבודה נעשית במסגרת אשכולות שכבר החלו בפעילותם. אתם תשמעו על זה בוודאי מפי דוקטור דוב חנין, שהוא יושב ראש הפורום. מנהלת הפורום, דוקטור זוהר ברמן, גם היא עושה עבודה נהדרת. והאשכולות הם באמת בתחומים רבים וחשובים. בתחומים כמו אנרגיה ותעשייה וכלכלה ירוקה, וסוגיות במרחב העירוני, חינוך,
תרבות, רוח, בריאות, רווחה, אוכלוסיות פגיעות. האשכולות האלו כבר פועלים. העבודה החלה, לאחרונה היה לנו כינוס של הפורום, וממש ראינו כבר תוצרים ועבודות, ובאמת אנחנו מרגישים את האנרגיה והרוח והתעניינות רבה של כולם. אבל דווקא בתחום הזה, בהקשר הפילנטרופי, ואנחנו בהקשר הזה כאן, אין מספיק מידע על הנתינה בתחום, אני חושבת. אני קראתי מדוח של מקינזי שפורסם באוקטובר 2021, והראה שלמרות ההשפעה שיש למשבר האקלים על כולנו, דווקא המשאבים הפילנטרופיים בתחום הזה הם נמוכים באופן יחסי. ב-2020 תורמים אמריקאים נתנו סך הכל 64 מיליארד דולר, מתוך הסכום הזה כ-320 מיליון דולר ישירות לנושא אקלים, שזה 0.5% בערך. ואם מוסיפים עוד תרומות לתחומים קרובים בהשקעות שונות במים, אוויר, מגיעים ל-1.4 מיליארד דולר, עדיין זה לא מגרד את הסכומים שניתנים בתחום כמו חינוך, שהם בסביבות ה-10.5 מיליארד דולר. אז נכון שב-2020 ניתנו מספר מענקים משמעותיים בתחום הזה על ידי ביל ומלינדה גייטס וג'ף בזוס, אבל בסך הכל בתחום הזה נותרים יחסית נמוכים, ואם לצטט מדברי מחברי הדוח, הם קוראים שם, "We call for the philanthropic community to increase their climate funding, mobilize capital from other sources, and improve collaboration, all of which would make a significant impact on the climate challenge." אז גם בארץ, ואני חייבת להגיד שוב תודה למרלה, שבאמת השתתפתי בכמה זומים עוד שהתחילו בקורונה בתחום הזה, ובאמת תודה רבה על כל הראייה של התחום. אבל גם בארץ היקף התמיכה בנושאים סביבתיים הוא מצומצם ביותר. ואנחנו יודעים את זה, וגם אבי הזכיר את זה, התקציבים, אתה דיברת על הצד העסקי, וזה חשוב באמת הבין מגזריות בתחום הזה. אבל אנחנו יודעים שתקציבים פילנטרופיים הם נמוכים יחסית לתקציבים של מדינות או של ארגונים בינלאומיים, אבל בכל זאת לפילנטרופיה יש השפעה, כמו שאנחנו מכירים מתחומים אחרים. הפילנטרופים משפיעים על השיח, והם בונים ארגוני חברה אזרחית חזקים. הם בעצם יכולים להשפיע על שוק בתחום מסוים. ולכן אני שבה ומדגישה את זה שתחום האקלים והסביבה הוא תחום קלאסי שבו ניתן ליצור השפעה. ואנחנו, כמו שאמרתי, מדברים כל היום על אימפקט, אימפקט, אימפקט. והתחום הזה הוא תחום שבדיוק ניתן להשפיע בו ולעשות הבדל. וכמובן האסטרטגיה של כל תורם היא כמובן תואמת לאג'נדה ולדרך הפעולה שלו. יש כאלה שהצד החברתי חשוב להם יותר, יש כאלה שבאים מהצד הסביבתי נטו. ואני רוצה לתת דוגמה גם כיצד קרנות שהתחום הזה הוא לא המיינסטרים שלהם דווקא, יכולות להיות מעורבות. ואני אתן את הדוגמה מקרן וול שניהלתי עד לאחרונה בארץ, והיא לגמרי לא חשודה ביותה קרן ירוקה במיוחד. לא התחום שלנו. אבל מתוך רצון למצוא תחום שבו כן תהיה להשפעה, וגם מדובר היה על השפעה מכיוון שזאת קרן בריטית על יחסי בריטניה-ישראל, הקרן הקימה מיזם בשם The Wall Clean Growth Alliance. זה הוקם עם ה-British Council, והמיזם בעצם תומך בשיתופי פעולה בעיקר אקדמיים, אבל לא רק, יש פה קרן מיראז', דזרטק, אז בעצם היינו שותפים גם, אני אומרת עדיין היינו, כאילו אני בקרן, אני עדיין מרגישה שם לפעמים, אבל עיקר המיזם תומך בשיתופי פעולה אקדמיים, בין חוקרים ישראלים ובריטים בתחומי סביבה, בעיקר מים, מזון ואנרגיה. אבל התמיכה ניתנת בעצם לצד הטכני של שיתופי הפעולה. התמיכה ניתנת לארגון כנסים, לנסיעות לכנסים, ממש לצד הטכני.
ובעצם בשנה וחצי האחרונות, קרן וולט תמכה בכ-20 פרויקטים. הסכום לכל פרויקט הוא לא מאוד גדול, אבל בסוף הוא מצטבר למאות אלפי לירות סטרלינג, ויש בזה גם אלמנט של מאצ'ינג, ובעצם ככה נוצרה ממש השפעה בתחום הזה, מבלי בהכרח שזה יהיה התחום העיקרי של עשיית הקרן, אבל אין ספק שהמינוף כאן יצר הד הרבה יותר גדול לנתינת הקרן. אז יש כאלה שיתחילו את המעורבות בתחום בבית, אצלם, אפילו באופן ניהול המשרד, או הפחתת נסיעות, או דברים קטנים יותר. ואפשר גם, כמובן, להתחיל את המעורבות בתחום שלא יגרום לקרן לסטות מהמיינסטרים שלה, אלא לשאוף לסינרגיה בין הפרויקטים שלה לתחומים של איכות הסביבה, למשל קרנות שעוסקות בחינוך. כך שניתן לעשות הרבה בדרכים שונות ומגוונות, ואנחנו מאוד נשמח לראות כמה שיותר פילנטרופים וקרנות פילנטרופיות בתחום הקריטי הזה, ולראות אתכם כשותפים שלנו בבית הנשיא בפורום האקלים. אז תודה רבה לכם. תודה רבה, מיכל. מתנצלת שוב על מקלחת הקפה, ובאמת תודה על הדברים מעוררי ההשראה ועל העשייה שלך בתחום. הדוגמאות היו מרתקות ונכונות, הלוואי ויגרמו לאחרים to follow. עכשיו אני באמת שמחה להזמין גם את דוב. דוקטור דוב חנין, יושב ראש פורום האקלים הישראלי. דוב פעיל למעלה מ-30 שנה לקידום סוגיות סביבתיות וחברתיות בישראל, ומחלוצי העיסוק באקלים גם באקדמיה, גם בחברה האזרחית וגם בכנסת ישראל, שם כיהן כחבר הכנסת המוביל בחקיקה במשך למעלה מ-12 שנה. דוב יעזור לנו למסגר את נושא האקלים וההזדמנויות החשובות שיש בעיסוק בו בישראל. אז תודה רבה, דוב. תודה רבה, סיגל. אני מאוד שמח להיות כאן איתכם היום. כמה וכמה מכם ומכם אני מכיר, ומוקיר את הפעילות שלכם הפילנטרופית בתחומים חשובים של המציאות שלנו בישראל, אז זו הזדמנות להביע הערכה, עוד לפני שנדבר על הנושא שאני רוצה להתמקד בו. בהמשך לדברים החשובים של מיכל, אני רוצה לנסות להציע לכם צורה אחרת של הסתכלות על סוגיית האקלים. כי כשאנחנו מדברים על האקלים כתחום, לפעמים יש לי איזושהי תחושה שאנחנו מדברים על איזשהו מין מקום כזה, כן? יש אזור כזה שנקרא אקלים. ואז העולם שלנו הוא בנוי מאזורים. יש אזור שנקרא חינוך, ואזור שנקרא אקלים, ואזור שנקרא דמוקרטיה, ואזור שנקרא שוויון, ואזור שנקרא בריאות, ואנחנו רבים בינינו, כן? בואו נסתכל על האזור הזה או על האזור הזה. אני קורא לצורת ההסתכלות הזאת המודל הטופוגרפי. ואני חושב שהצורה הזאת היא לא נכונה. כי נכון יותר להסתכל על האקלים לא במונחים של מקום, אלא במונחים של זמן. אנחנו נמצאים בתקופה שהיא תקופה אחרת. היום בארץ יש מאמר מאוד נכון, אנחנו מסיימים בשנים האלה את תקופת ההולוקן. תקופת ההולוקן זו התקופה שבה התרבות האנושית התעצבה בתנאים מאוד מאוד נוחים מבחינה אקלימית, והתקופה הזו משתנה לנגד עינינו והיא משתנה מאוד מאוד מהר. זה משנה הכל. זה משנה הכל. זה משנה את האופן שבו החיים שלנו ייראו בכל תחום ובכל עניין. ולכן השאלה היא לא האם אנחנו רוצים להסתכל על המקום הזה, אלא האם אנחנו מבינים את הצורך להסתכל על הזמן הזה, על התקופה הזאת. האם אנחנו תקועים איפשהו במאה ה-19, או אולי במאה ה-20 עם האתגרים של המאה ה-20, או שאנחנו מבינים שאנחנו במאה ה-21, והמאה ה-21 תהיה שונה, עם דרמות, עם איומים, וגם עם הזדמנויות אחרות לגמרי ממה שהיה בעבר. זה האתגר הגדול שאנחנו עומדים בפניו. וכשאני אומר שזה משנה הכל, זה משנה כל תחום חברתי. זה משנה את עולם החינוך, את עולם השוויון החברתי, או אי השוויון החברתי, את עולם המגדר, הבריאות, הרווחה, הביטחון, היחסים שלנו באזור, עם השכנים שלנו, הכל הולך להשתנות. כל אורח החיים שלנו, כל האופן שבו החברה האנושית הולך להשתנות, גם בממדים של התמודדות עם המשבר,
כי ההתמודדות הזאת היא מורכבת, היא כוללת הרבה מאוד אלמנטים, וככל שאנחנו נאחר בהתמודדות, ההתמודדות תהיה עוד יותר מאתגרת. ואם נאחר עוד יותר, נצטרך להתמודד בצורה עוד יותר מאתגרת. הרי נצטרך להתמודד עם זה. לא תהיה לנו ברירה. אז התמודדות תהיה, וככל שהיא תידחה, היא תהיה יותר מסובכת ויותר קשה. זה צד אחד. בצד שני זה הערכות כמובן. כי גם אם נתמודד ונצמצם את הסכנות, עדיין יקרו הרבה דברים שהם יהיו שונים לגמרי ממה שהיה בעבר. עכשיו, הדבר הזה כמובן מייצר סכנות מאוד מאוד גדולות. כולכם מכירים את זה. אני לא מתכוון לדבר על זה בעיקר, מכיוון שמצב רוח של כולנו כל כך טוב, אז חבל לי לקלקל אותו. אבל הצד השני של העניין הוא שזה מייצר גם הזדמנויות מאוד מאוד גדולות. המאבק שלנו בנושא האקלים הוא לא רק כדי להגן על החיים שלנו בהחלט, אלא גם כדי להפוך את החיים שלנו ליותר טובים ויותר ראויים. וזה אתגר. וכאן יש חדשות מאוד מאוד טובות שצריך להגיד אותן. בסוף השנה שעברה, ועידת גלזגו, סעיף 22 להסכם האקלים של גלזגו, קבע בפעם הראשונה יעד אקלימי מאוד מאוד ברור, מעלה וחצי, שם אנחנו צריכים לבלום את ההתחממות, וגם קבע דרך מאוד ברורה איך לעמוד ביעד הזה. זה הכל כתוב שם, כן? סעיף 22 לגלזגו קליימט פקט. הדרך לעמוד ביעד הזה היא הפחתה של 45% בפליטות גזי החממה עד שנת 2030. מנהיגי העולם הסכימו לזה. תרגום לעברית, על מה הסכימו מנהיגי העולם? הם הסכימו על המהפכה החברתית, כלכלית, תרבותית, רוחנית, חינוכית, הכי גדולה שאי פעם המין האנושי הציב בפני עצמו. אתגר מאוד מאוד גדול, אבל גם הזדמנות פנטסטית. והאתגר הגדול הזה באמת הוא אתגר עולמי. אנחנו קוראים דברים מדהימים שקורים בעולם, ואנחנו רואים גם דברים שקורים אצלנו, כאן בישראל. תראו, ישראל בסך הכל אנחנו לא במקום טוב. אחרי שאמרנו את כל הדברים הטובים, אנחנו לא במקום טוב. היעד הישראלי להפחתת פליטות עד שנת 2030 הוא 27%, יעד מאוד מאוד נמוך, הכי נמוך בעולם המפותח, אבל כמו שאומר מבקר המדינה בדוח שהוא פרסם בשנה שעברה, אנחנו גם מציבים בפני עצמנו יעדים מאוד נמוכים וגם מקפידים לא לעמוד בהם. אבל, חברות וחברים, זה נכון שמדינת ישראל היא מדינה קטנה והחלק שלנו בבעיה הוא קטן, אבל לא זו השאלה המעניינת. שאלה מעניינת היא מה יכול להיות החלק שלנו בפתרון. ומכל כך הרבה סיבות, החלק שלנו בפתרון יכול להיות משמעותי. וכאן אני חייב לומר, באמת, זה, גם אני מתרגש שאני חושב על המהלך הזה של נשיא המדינה יצחק הרצוג. לא כל אנשי המדינה שלנו רואים את הדברים בפרספקטיבה הרחבה מספיק. אבל הנשיא הרצוג הבין משהו מאוד מאוד עמוק. 7 השנים שלו בתפקיד הן בערך מקבילות לעשור הכי דרמטי בהיסטוריה של האנושות. עכשיו, אני מסתכל על הנשיא, כן? אני מכיר אותו שנים כאיש שהיה מאוד מאוד פעיל בשדה הפוליטי. ואני רואה פה אדם שכשהוא נבחר לתפקיד הנשיא, הוא לא אמר לעצמו, טוב, אני נשיא, אני לא הממשלה, אני לא יכול לקבוע מדיניות, אני לא הכנסת, אני לא יכול לחוקק חוקים, אני לא בית המשפט העליון, אני לא מוציא פסקי דין מחייבים. כל הדברים האלה, אגב, נכונים לגבי נשיא. הוא לא שאל את עצמו מה הוא לא יכול לעשות. הוא שאל את עצמו מה הוא כן יכול לעשות. ונשיא יכול לעשות המון דברים. כי לנשיא יש סמכות ויש כוח רך, אין לו המון תקציבים, אין לו סמכויות פורמליות מעשיות, אבל הוא המייצג הראשון של המדינה. והנשיא התייצב במקום שהלב שלו אמר לי התייצב, ואני חושב שזה מהלך סופר חשוב. כי אני אומר את זה לא ברמה התיאורטית, אני אומר את זה ברמה המעשית. אני רואה מה האפקט של התייצבות של הנשיא במקום שבו הוא מתייצב. אז פורום האקלים הישראלי הוא באמת אירוע מאוד, מאוד יוצא דופן. באמת, יוצא דופן. סך הכל אני חושב שאנחנו פעילים במסגרת הפורום סדר גודל של 340 אנשים, בתוך האשכולות של הפורום 8 אשכולות. 340 אנשים נורא עסוקים, מגיעים מהחברה האזרחית, מהאקדמיה, נשיאים של האוניברסיטאות, מומחים, חוקרים, מהממשלה, דרגים מקצועיים, מהפוליטיקה, מתחום התרבות, הרוח, אנשים עמוסים, תשמעו, החיים שלנו פה כולכם יודעים. ובהתנדבות מלאה, עם הקדשת מאמץ וזמן ואנרגיה לדיונים ולישיבות ולניסוחים ולעבודה, זה דבר מדהים. זה דבר מדהים. ועוד דבר מדהים שאני רואה, תראו, אני הייתי
יותר מ-12 שנים בכנסת, אני מכיר את המערכת הפוליטית. המערכת הפוליטית שלנו היא לא קלה. היא לא קלה. אבל מה שאני נוכח בתחום של האקלים, הוא שונה מהדברים שאני הכרתי בעבר. אבל לפני כמה שבועות היינו בפגישה עם מנכלית משרד החינוך. על מערכת החינוך, איפה נמצאת מערכת החינוך בתחום האקלים? לא יודע עד כמה אתם עוקבים, אבל משרד שרת החינוך והשרה להגנת הסביבה הוציאו ממש לפני שבוע, 10 ימים, תוכנית דרמטית, מגן הילדים עד י"ב. תחום האקלים נכנס לכל תחומי הידע. אני נותן את זה כדוגמה, אני יכול לעבור איתכם על עוד ועוד ועוד תחומים. אנחנו נמצאים במציאות שבה התחושה שלי שיותר ויותר דלתות פתוחות. אגב, אני חושב שהתרומה של הנשיא בנושא הזה היא מאוד מאוד חשובה. אבל יותר ויותר דלתות הן פתוחות. יש יותר ערוצים, אתה יכול להיכנס. אז מצד אחד יש לנו דלתות פתוחות. מצד שני יש לנו המון אנשים עם ידע, אנרגיה, נכונות, התלהבות. יש המון דברים שחסרים לנו. למשל, תקציבים אין לנו כמעט. זאת אומרת, באמת המון תודה לקרן קרפ, שבעצם מסייעת לפעולה של פורום האקלים, אבל כל פעם ככה אני נפגש עם אנשים ושואלים אותי, כאילו, איך כל האופרציה הזאת עובדת, ואני אומר להם את סדרי הגודל של התקציבים שאנחנו מפעילים, אז אנשים די מופתעים. זה באמת לא הרבה כסף, אבל הנקודה שלי כרגע היא לא להגיד לכם לתרום כסף, לא זה מה שאני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד משהו אחר. אני רוצה להגיד שבתחום הזה, מעט כסף יכול לעשות המון אימפקט. זו הנקודה שחשוב לי להגיד. מעט כסף יכול לעשות המון אימפקט, כי אתם נמצאים באיזשהו צומת, בנושא שהוא תחום שהוא סופר חשוב, נכונות של מערכות לקבל דברים שבעבר לא היו קשובים אליהם, המון המון ידע ויצירתיות בתוך החברה הישראלית, המון ידע, זאת אומרת, המקום הזה באמת מתפוצץ מידע, יצירתיות, רעיונות, מחשבות. אנחנו מסתכלים על פורום האקלים כמקום שדרכו אנחנו רוצים לשחרר את האנרגיה שקיימת בחברה שלנו, לשחרר לאנשים את הדמיון, לפתוח להם את ההזדמנויות, לייצר בנק מאוד מאוד גדול של יוזמות. אנחנו מדברים היום סדר גודל של מעל 50 יוזמות שמתגבשות בפורום האקלים הישראלי. אנחנו בעקבות המפגש הזה, אני מניח, נשלח לכם קצת אינפורמציה על הדבר הזה, ואתם תראו תחומים שונים, מגוונים, כל אחד מכם, בלי להכיר איזה תחום שאתם מתעסקים בו, אתם תמצאו את עצמכם שם. אתם תמצאו את עצמכם שם. ואז השאלה היא לא האם אני צריך לשנות תחום או לא לשנות תחום, אל מצידי, תשנו תחום, אל תשנו תחום, תעשו מה שנראה לכם. אבל תשאלו את עצמכם איך אני מעודכן לעולם של המאה ה-21. איך התחום שלי הוא בשורה הקדמית הכי מחודדת של האתגרים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. אז אנחנו רואים היום המון המון מנופים שניתן להפעיל אותם. אני חושב שאתם בתור קהילה פילנטרופית, התרומה שלכם פה יכולה להיות פנטסטית. אני שוב אומר לכם, אני חושב שבאמת כל אחד מכם, אם אתם חושבים על אימפקט, יש לכם $500, $1,000 להשקיע במשהו, בתחום הזה $1,000 עושה שינוי. ו-$500 עושים שינוי. וכל סכום קטן של כסף שניתן עושה שינוי ועוזר למישהו להזיז משהו. משהו אמיתי בעולם. נקודה האחרונה שאני רוצה לסיים בה. תחום האקלים נראה תחום ענקי. אתם יודעים, משבר האקלים. אבל חברות וחברים, אתם צריכים להבין, השינוי הזה כולל המון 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 מרכיבים. כל מרכיב הוא אולי די קטן. אבל יש בספרדית אמירה נהדרת בהקשר הזה. טיפה ועוד טיפה ביחד שיטפון. אנחנו עושים את השינוי הגדול הזה. אז חברות וחברים, תודה על ההתגייסות. מקווה שעוד יותר תתגייסו בהמשך הדרך. אנחנו נעשה עולם נפלא, ותהיה לנו פה באמת ארץ נהדרת. תודה רבה. תודה רבה, דוב. באמת, אם לא היה אותך, היה צריך להמציא אותך. אין לי מילים. אז דוב, אני אשמח שתישאר על הבמה, וטלי יריב, המנכ"לית של קרן ברכה ויושבת ראש פורום הקרנות, לוקחת פיקוד מפה. ואני אזמין גם את רם. מה שננסה לעשות עכשיו, בשיחות ההכנה שלנו, כל הזמן אמרנו שבסוף המטרה היא, דוב, אתה סיימת עם זה, אבל בסוף מה שאנחנו רוצים זה קצת להפיג את תחושת העומס של משבר האקלים, כלומר את התחושה שהדבר הזה גדול.
ומאיפה אני מתחיל, ואיך אני עושה, איך אני, מה אני יכול לעשות. ודוב, מה שנקרא, הרמת לנו להנחתה, אז אנחנו ננסה בשיחה הזו לתת דוגמאות לטיפות כאלה, ולנסות רגע באמת לפרוט לפרוטות את האפשרות שלנו לפעול. אנחנו לחלוטין לא עומדים בזמנים, ואני מסתכלת עלייך, מיכל, כי אני רוצה לעמוד בזמנים שלך. אנחנו בסדר? טוב, אז אנחנו נשוחח בשקט. אני אציג את רם. רם הוא, למי שלא מכיר מהפורום, הוא יזם בתחום הסייבר, אמרו לי, נכון? או משהו כזה, ביג דאטה, סייבר בעבר. יפה. והיום, זה היה השלב הבא, והיום הוא עוסק באקלים, והפעילות הפילנטרופית שלו עוסקת ישירות במשבר האקלים בארץ. ואני אתן לך רם גם להציג את, את הפעילות הפילנטרופית שלך, וגם לשאול אותך איך התחלת, למה, מתי, ואיך הדבר הזה קרה. טוב, מרגש קצת. זה התחיל לפני 4 שנים, נולדה לי הבת הראשונה, מאז כבר יש עוד אחד, ועזבתי את הסטארט-אפ, שהיה סטארט-אפ דאטה, עברנו לצפון, והתחלתי לחשוב, אוקיי, מה, איזה בעיה גדולה אני רוצה לעסוק בה בהמשך, להקים עוד חברה, וסימנתי ככה סביבה כבעיה מספר 1, ונקרא לזה דמוקרטיה מדיה כבעיה מספר 2, והתחלתי לקרוא על מחזור, ואז הבנתי שמחזור מאוד שבור, אבל זה בעיה נורא קטנה לעומת ההתחממות הגלובלית. יצא אז הדוח של האום, שדיבר על מה צריך לעשות כדי להגביל את ההתחממות למעלה וחצי, וככל שקראתי, יותר נבהלתי, והתחלתי לקלף ממש את השכבות סביב ההתחממות הגלובלית. אחד מאיך זה קורה ומה מייצר את זה, ושתיים, על איזה פתרונות מדברים, ובאיזשהו אופן מפתיע, הבנתי שיש המון פתרונות קיימים, אבל הם לא יוצאים לאור ונפרסים בקצב מטורף, ואז שאלתי עצמי למה, כאילו גם איך זה שמהתיכון אני מכיר את הבעיה, אבל אף פעם לא נראיתה לי אקוטית, ושיש פתרונות והם לא קורים, וזה חזיר אותי לבעיה מספר 2 של דמוקרטיה מדיה, והבנתי שיש בעיה קשה מאוד של מודעות, שהיא מתחילה מהציבור והיא עולה עד למקבלי החלטות, ושהיא לא מקרית. יש הרבה מאמצים של בעלי אינטרס כלכלי. כדי שהתודעה תהיה כזאת, ויש איזה ספרים וסרטים וקראתי אותם, ואמרתי, אוקיי, צריך גם לפעול במישור החיובי, באותם אמצעים, ויש באמת הרבה מה ללמוד מהם. ואז זה ככה במסע הפילנטרופי הצטרפנו באופן מקרי ל-JFN, ובאופן מקרי יוקי גיל שייסד יחד עם ויקטור במרכז אשל איזשהו פרויקט קטן, קראו לו צוות האנרגיה של מרכז אשל. אני אמרתי עוד פעם, העמותה הסביבתית לא יודעים למתג שום דבר. אבל התוכן היה נראה לי בול. לקחת אנשים עם ידע שמבינים באנרגיה, לכתוב תוכנית וללכת לשכנע אנשים, כי זה הדבר הנכון. וכמו שדוב אמר, גם מעט כסף עושה השפעה, אני מסתכל על זה אולי כאילו מכיוון טיפה שונה. לאמת יותר קל לשכנע. כשאתה בא לנסות להרבה אנשים, צריך הרבה כסף. אבל כשאתה בא ואומר את האמת ובצורה מדויקת, אז זה יותר קל. ועשינו את הפרויקט הזה, ועשינו מחקר, ועשינו מצגת, והצבנו אותה, ומתגנו אותה, והבאנו שם לא צוות האנרגיה, אין זו. כי זה נט זירו אמישנס, ואין זו אגדה, וזה היה לנו כיף ככה להגיד ולספר את זה. ועשינו רוד שואו, כי אני אומר מה שמכנסתי מושגים מעולם הגיוס כספים, והלכנו לגייס את התמיכה של אנשים בממשלה, וזה סך הכל די עבד. אני עדיין מלווה את הפרויקט, ואני במרכז אשל, ועשיתי תוכנית עמיתים, וחזרתי מאז ליזמות. היום יש לי חברה לנקות CO2 מהאטמוספירה. וגם ככה מנסה לעודד עוד יזמים להיכנס לתחום, וגם משקיע עוד מאמצים יותר במישור של דמוקרטיה ומדיה, כי זה בעיה חברתית, היא לא סביבתית. שקשורה לבעיה, להתחממות, כלומר, אתה רואה את הקשר שבין העיסוק שלך בחברה והעיסוק שלך באקלים? אז אמרתי, התחלתי לקלף את הבעיה בשכבות. אז קודם כל זה להבין את הפיזיקה, אחרי זה להבין מה הפתרונות, אחרי זה להבין שיש הרבה כוחות שמונעים מהפתרונות האלה לקרות,
ואז הרובד הנוסף שמתקלף מתחת זה כאילו כללי המשחק של איך אנחנו כחברה מתנהגים, הם מאפשרים לכוחות כאלה לקום ולפעול. ולגמרי אני בתור יזם שמשחק בתוך הכללים, מנסה קצת לעשות זה אחרת. וגם את המאמצים ואת השיח ואת השפה מנסה לכוון לשם. גם במישור של איך להעביר מסרים סביבתיים ומה זה משבר האקלים. וגם בהרבה מישורים שהם לא סביבתיים, שהם חברתיים, שהם פוליטיים, שהם תעסוקתיים, חינוכיים. ואני אומר ליזמים, כאילו יותר אולי פחות לפילנטרופים, שקליימט טק זה מדהים, זו הזדמנות מטורפת, כאילו, ופשוט צריך לבחור איזשהו עולם, איזשהו תחום, ולהתחיל להרים בו אבנים, ומוצאים רעיונות לעסקים. כי הכל, כמו שדוב אמר, הכל השתנה. אני אתן רגע, רם נתן ככה דוגמה של, של פילנטרופ פרטי לצורך העניין, ופעילות שהיא פעילות של יחיד, אני אתן רגע דוגמה גם של, של עשייה מתוך קרן. קרן ברכה עוסקת בסביבה כבר הרבה שנים. לצורך העניין חלק גדול מהארגונים הלא ממותגים האלה, באמת התמיכות הראשונות שלהם הגיעו מקרן ברכה, מתוך הסתכלות מאוד מאוד ממוקדת על סביבה. ובעצם השינוי שקרה בעשור האחרון, זה שהיא פעם אחת זה הרחבה של ההסתכלות הזו מסביבה לקיימות, נכון? והשאלה הזו של מה זה אומר לגבי הפעילות שלנו, מה זה, מה, איך אנחנו מתרגמים את המילה הזו, קיימות, לפרקטיקה של פילנטרופיה. עכשיו, בפרקטיקה של הפילנטרופיה שלנו, יש לנו תחום שקוראים לו סביבה, יש לנו תחום שקוראים לו תרבות, ויש לנו תחום שקוראים לו חינוך. ובעצם הדבר שקרה מתוך ההזדמנות שהייתה לי ללמוד על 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 את הנושא הזה של קיימות, היה הבנה, או בעצם האימוץ של הדשה שדרכה אני מסתכלת על כל התחומים שבהם אנחנו עוסקים. והדוגמאות הן אינסופיות, כלומר אי אפשר להסתכל היום על התחום של יזמות של מנהלות ומנהלי בתי ספר בלי לשאול מה אתם עושים בתוך בתי הספר כדי להתאים את את האופן שבו אנחנו, הילדים שלנו חיים בבית ספר, לומדים בבית ספר, והצוותים מלמדים בבית ספר, מה אתם עושים כדי להתאים את זה לעידן הזה של שינוי האקלים? איך זה נראה? זה יכול פעם אחת להיראות, קרן יושבת פה ממועצה לבנייה ירוקה, זה יכול פעם אחת להיראות כמו תחרות לבנייה ירוקה בבתי ספר. כשאנחנו חושבים על איך בית ספר נראה, אנחנו חושבים עליו אחרת, על איך הוא נבנה. אנחנו חושבים עליו אחרת, הפתרונות הם אחרים. בוודאי שדוב הזכיר את הנושא של התוכן, אני אומר דוב שהסיפור הזה של שינוי התוכן או האימוץ של תכנים לתוך משרד החינוך התחיל לחלוטין בעולם החברתי, במגזר האזרחי, הפיתוח של התכנים וגם חלק גדול מהדחיפה לצורך העניין של השינוי הזה. ועוד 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 דוגמאות, בחינוך זה קל. בתרבות זה טיפה יותר קשה, נכון? אנחנו לא רוצים, האג'נדה שלנו היא לאפשר עשייה תרבותית, מקורית, יצירתית, מגוונת, בכל מדינת ישראל, בפריפריה ובמרכז. אז אני שואל את עצמי, אוקיי, אז מה זה אומר? מה זה אומר שאני מסתכלת בהדשה של קיימות על עשייה תרבותית? אז פעם אחת, אני באמת באופן מאוד מאוד פרקטי, גם לפעמים במחיר שאני שומעת, מאומנים של התערבות בשיקול דעת אומנותי, אני אומרת משהו על החומרים שבהם אנחנו יוצרים. אני נתתי דוגמה גם בשיחת ההכנה שלנו, אני הפעם לא אשתמש בה, לא אספר באיזה פסטיבל מדובר, פסטיבל גדול, פסטיבל אומנות גדול שרצה לייצר מיצג רחב לציבור הישראלי, מיצג ככה במרחב העירוני. והמיצג הזה היה בנוי על יריעת פלסטיק ענקית, ואז קיבלתי את ההצעה, ואגב, התמיכה שלי ניתנה כבר מראש, אמרתי, כן, אני חושבת שצריך לייצר מיצג. ואז קיבלתי את ההצעה, אמרתי, חברים, אנחנו לא מייצרים יריעת פלסטיק ענקית למרחב עירוני, זה לא הדרך שאנחנו, פעם אחת זה לא הדרך שאנחנו פועלים, פעם שנייה זה לא המסר שאנחנו רוצים להעביר. עכשיו, בשיחה פתוחה בין היוצרים ובינינו, גם מנהלי הפסטיבל וגם אני, הגענו לזה שבסוף אנחנו מורידים שלט ענק מאיילון והופכים אותו לבסיס של היצירה הזו. והנה פעם אחת
כל הדבר הזה הפך לאיזה מסר, ככה, גם על הפלסטיק שיש, שקיים, וגם על השימוש החוזר שבו, וגם על מה שאנחנו כן עושים או לא עושים. כלומר, יש המון המון דרכים להסתכל על מה שאנחנו עושים, מתוך מה שאנחנו עושים, באיזושהי עדשה, שהיא עדשה של, של הבנה. ושל, מיכל, את אמרת את זה, באמת ההבנה הזו, שאנחנו, שבכל תחום שבו אנחנו עוסקים, בכל מקום שבו אנחנו נוגעים, אנחנו נוגעים באפשרות של הדורות הבאים לחיות פה, פשוט ככה. וזה הדבר ש, שככה, מרגע שאימצנו את ה, את ההדשה הזו, אפשר להמשיך ולפעול בה, גם בתחומים שבהם אנחנו פועלים בקיימות. דוב, אני אבקש ממך, אולי לספר קצת על ה, ככה, לתת אנקדוטות. אני גם אומר שבשיחת ההכנה, כשאמרתי לדוב, דוב, אני צריכה ממך את האופטימיות שלך ואז הוא אמר לי, אבל זה לא סתם, זה אמיתי, כי זאת, יש המון הזדמנויות. אז אני אבקש קצת אולי דוגמאות להזדמנויות פרקטיות של פילנטרופיה להיות מעורבת במקומות האלה של, של העשייה, של השינוי, של, של ההשפעה, אולי גם מתוך הדברים שעולים בפורום בימים אלה. טוב, אז זה אתגר מאוד מאוד קשה, מכיוון שאתם מכירים את הסיפור על ההורים, שואלים את מי אתה אוהב מכל הילדים שלך. ואני נמצא פה באמת בקושי מאוד מאוד גדול, כי כל היוזמות שנעשות בפורום הן אותי מאוד מאוד מרגשות, ואני מרגיש קצת מבוכה שאני צריך כרגע לבחור ביניהן ולספר לכם. כל מה שאני אבחר, אז יהיו 59 יוזמות אחרות. יש לנו עוד נציגים תכף של הפורום שגם ירחיבו את הכל בסדר. בדיוק, 59 יוזמות שאני לא אדבר עליהן, אבל אני רוצה להגיד משהו על אופטימיות ופסימיות. תראו, אחד הדברים שאתם מבינים שקרה בתחום של משבר האקלים, זה שמהר מאוד עברנו מ-denial ל-despair, מהכחשה לייאוש. עכשיו, הייאוש הזה הוא בעייתי משני טעמים. קודם כל ברמה הערכית, ברור לכם שייאוש זה דבר בעייתי, כי ייאוש זה גשר שמעביר אנשים טובים לקנייה. וכשהטובים נכנעים, דברים איומים יכולים לקרות. ייאוש זה לא אופציה. תראו, כל אחד מאיתנו יודע, בחיים האישיים שלנו אין דברים קשים, בני משפחה שלנו לא חולים וצריכים לפעמים להיאבק על החיים שלהם, אז מה, אם בן משפחה חולה, אז אנחנו מרימים ידיים ואומרים, טוב, הוא חולה, אז אין מה לעשות? לא, אנחנו נלחמים איתם, נכון? עכשיו, אנחנו כולנו בבעיה, בעיה רצינית. אז מה, אנחנו מרימים ידיים? יש אופציה כזאת בכלל? אופציה מוסרית כזאת יכולה להיות? בואו נאמר שאנחנו לא בטוחים ב-100% שנצליח להתמודד עם העוצמה האדירה של משבר האקלים. אבל כמה שווה לתת פייט? זה טיעון ראשון. טיעון שני, זה שאותה קהילה מדעית שאומרת לנו שיש בעיה, אותה קהילה מדעית שאומרת לנו שאנחנו ייצרנו את הבעיה, אותה קהילה מדעית גם אומרת לנו מה צריך לעשות כדי להתמודד עם הבעיה. אז איזה מין עמדה זו שלוקחת מהעמדה של הקהילה המדעית רק את הבעיה ואת האחראים לבעיה ומשאירה אותנו עם זה שאין פתרון? זה לא, אי אפשר לחלק את האמת בצורה הזאת. הסיפור הגדול הוא שהדברים הם בידיים שלנו. עכשיו, בכל תחום שאני יכול לקחת מתוך העבודה של הפורום, אנחנו רואים בעצם שילוב של שלושה דברים שקיימים. אנחנו רואים יצירתיות, אנשים שיוצאים מחוץ לקופסה וחושבים אחרת על המציאות שאנחנו נמצאים בה. אנחנו רואים דלתות פתוחות בתוך המערכות הממשלתיות, באמת פתוחות, אבל אנחנו רואים בעיקר פערים בין הפוטנציאלים של מה שאנחנו היינו יכולים לנסות להשיג, לבין הדברים שאנחנו נוכל להשיג, בקצב המהיר שאנחנו רוצים להשיג אותם. ופה החדר הזה, עם היכולות שיש כאן לעזור, ושוב, באמת, זה אימפקט קטן, אולי במונחים שלכם זה כספים קטנים, אבל במונחים שלנו אלה הם הדברים שעושים את ההבדלים הגדולים. אם זה, אני מסתכל למשל על השינוי, אני אדבר פשוט על התחום שאני נמצא בתוכו, זה הכי נוח, אז פשוט אני מדבר על עצמי. אני מסתכל על האוניברסיטאות. אוניברסיטאות בישראל היום עוברות שינוי דרמטי. אין לנו כמעט אוניברסיטה, אני בא מאוניברסיטת תל אביב, אבל אין לנו היום כמעט אוניברסיטה בארץ שאין לה מרכז אקלים. שינוי עצום. דברים נהדרים קורים, אבל עדיין באוניברסיטאות בישראל יכולים סטודנטים לסיים את התואר הראשון בלי להכיר את משבר האקלים. אז אנחנו יכולים מצד אחד להגיד, תראו איזה דברים נהדרים, יש לנו מרכזי אקלים בכל האוניברסיטאות, המחקר בארץ. מצד שני,
מול האתגר הזה, הרי מה זה אוניברסיטה? אוניברסיטה זה גוף שהחברה נתנה לו המון כסף, כדי שיכשיר אנשים צעירים לאתגרים של המאה ה-21. אנחנו מכשירים אותם לאתגרים של המאה ה-21, אולי אנחנו בעצמנו, כאוניברסיטאות תקועים במאה ה-19 או ה-20, אז זה תלוי איך אנחנו רואים את זה. אנחנו צריכים לראות גם את ההישגים שלנו וגם את הדברים שעשינו, אבל כל הזמן לשאוף להרבה יותר, והרבה יותר הזה הוא לא בשמיים. יש, אתה תגיד על זה אולי משפט? אז אני רק אגיד שאתם תוכלו לשמוע פה למשל על יוזמה של אקלים לכל סטודנט, כן? אז אקלים לכל סטודנט זו יוזמה נורא פשוטה, כי הכל קיים. יש תוכנית, יש מרצים, אנחנו יודעים איך לעשות את זה, אנחנו מציעים לכל האוניברסיטאות את זה בחינם, הם לא צריכות לעשות שום דבר, רק לקבל את זה. אבל אתם מבינים שיש פה איזשהו חוט שצריך לסגור אותו, איזשהו משהו שיחבר בין היוזמה הנהדרת הזאת, לא שלי, ששלהם, לבין האוניברסיטאות והיכולות שלהם. עכשיו, הדבר הזה קיים בתחומים של חינוך, הדבר הזה קיים בתחום של רווחה, הדבר הזה קיים בתחום של בריאות. איך מערכת הבריאות שלנו נערכת? איפה היא נמצאת? הדבר הזה נמצא בתחומים של אוכלוסיות פגיעות ומוחלשות. נמצא איתנו יוסף אברמוביץ', נסתם נתפל לאנשים שבמקרה נמצאים פה, שמוביל מיזם מדהים לדעתי, שלוקח את האזור, אפשר להגיד את זה במילים לא דיפלומטיות, הכי הרוס במדינת ישראל, האזור של הכפרים הבדואים בצפון הנגב, שהם בחלקם לא מוכרים, אזור שהוא באמת מוזנח ומופקר והרוס, והופך אותו לעמק סיליקון של אנרגיה מתחדשת, בשיתוף פעולה בין המדינה לבין התושבים. אתה אומר, ווין, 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 כמה ווין יכול להיות לדבר כזה? בכל זווית שאני רק מסתכל על זה, אתה לוקח אוכלוסייה מוחלשת, הופך אותה לחלק מהפתרון, מייצר לה אינטרס בפתרון הזה. אתה מקדם יחסים אחרים בין הרוב היהודי והמיעוט הערבי בישראל, אתה מייצר מסר נורא יפה לעולם, אתה עושה פה מיליון דברים נהדרים, וכמובן אתה עושה מהלך כלכלי נכון, סביבתי נכון, אנרגטי מדויק, הכל טוב. זאת אומרת, עכשיו שוב, אני נותן את הדוגמה הזאת, כי שוב אפשר לדבר ככה על עשרות דוגמאות, כדי להראות לכם כמה הרעיונות האלה, יוסף אתה תסלח לי אם אני אגיד, זה לא רעיון כזה מסובך, זה לא רעיון כזה מסובך, נכון? אבל עד שיוסף חשב עליו וגיבש אותו, אף אחד לא בא עם זה, נכון? וככה זה כל הרעיונות, זה כל הרעיונות, אתה מסתכל עליהם, אתה אומר, רגע, זה באמת, הרי זה כל כך מובן מאליו, זה בדיוק מה שצריך לעשות מחר בבוקר, למה זה לא קרה עד עכשיו? אני ראיתי גיל, אני אפתח את זה, את השיחה שלנו לשאלות מהקהל, מי שרוצה ככה לשאול את מי ממשתתפי הפאנל כאן שאלה. איפה קרן? קרן, זה הרגע. אהלן, קרן קרפ, מייצגת את קרן גלייזר בישראל. אנחנו, אני חושבת, בתור קרן נמצאים באיזושהי צומת בין אולי מודל הטופוגרפי של דוב לבין הדברים שטלי מדברת עליהם. אנחנו נכנסנו מתוך הבנה שזה חשוב, גם אם יש לנו יותר שאלות מתשובות, ואיזשהם שאלות בכלל מה יכול באמת להיות האימפקט שלנו, אבל הבנו שזה העתיד. ואמרנו, אוקיי, אנחנו קופצים למים, אבל בתוך זה אנחנו, השאלה שמאוד מעסיקה אותנו, עכשיו שאנחנו בתהליך למידה בשטח, ואחרי כמה ככה שותפויות ראשונות שהלכנו איתן, זה איך אנחנו מהלכים בין התחושת לחץ והאקוטיות, שהיא באמת קיימת, וגם כל מיני מאפיינים בתנועה הסביבתית שאנחנו פוגשים, שמאוד שונים מתחומים אחרים, ולבין היכולת להבשיל לנתינה ככה בתור קרן שרוצה לעבוד באופן מקצועי ובאופן עם ערכה ומדידה וכו', איך אנחנו מבשילים לתוך הדבר הזה גם כן. אני אשמח, אני חושבת שאולי לכולכם יש משהו לומר לזה. אם אני מבין את השאלה נכון, זה כאילו איך מאזנים בין להעביר מסרים מאוד קשים ומורכבים לבין הלחץ וההיסטריה שבהם צריך להפנים אותם. כאילו עכשיו, אבל כן, אני אענה בקצרה. איפה שאפשר, איפה שאפשר ומתאים להתחבר, כל דבר, כאילו כל דבר עוזר.
ובהקשר של מה לעשות עם הלחץ וההיסטריה שהם שם בבטן עמוק, להתעלם ולרוץ כמה שיותר מהר. תראי, אחד הדברים שנורא חשוב להסתכל עליהם, אני יודע שחלקכם מגיעים גם מארצות הברית או ממקומות אחרים בעולם, אתם מכירים את המציאות במקומות אחרים. זה לראות גם את הספציפיות של החברה הישראלית. אנחנו רגילים לראות את הספציפיות של החברה הישראלית בדרך כלל במורכבויות ובקשיים שיש אצלנו, ויש אצלנו מורכבויות וקשיים. אבל במובן מסוים, דווקא בתחום הזה, החברה הישראלית, הפוטנציאלים שלה הם הרבה הרבה יותר גדולים והרבה יותר משמעותיים מאשר במקומות אחרים. אם אנחנו למשל מדברים על חיבורים ועל היכולות לייצר שותפויות עמוקות בחברה הישראלית מסביב למהלך הזה. אז למשל, באירוע שהיה בבית הנשיא, ממש לאחרונה, דיברה השרה להגנת הסביבה שהצגה את הממשלה, ודיבר חבר הכנסת יריב לוין, יושב ראש סיעת הליכוד שייצג את האופוזיציה. עכשיו, כמו שאתם יודעים, אנחנו נמצאים היום במציאות לא פשוטה בזירה הפוליטית הישראלית. אני מתקשה לחשוב על איזשהו מקום שבו נציגי האופוזיציה והקואליציה היו מתייצבים על הדוכן ומתחרים זה בזה למי יותר, מי יותר אקלימי וסביבתי. זה לא המצב, אגב, בכל העולם. זה לא המצב במקומות אחרים בעולם. אז במובן הזה צריך לראות דווקא את הרגע המאתגר, הקשה, המסובך, עם הסכנות שלו ועם הלחצים שלו, כסוג של הזדמנות מאוד מאוד מיוחדת. ודווקא מתוך האפשרויות האלה שקיימות בחברה הישראלית, אפשר לייצר גם דברים שיש להם משמעות הרבה הרבה מעבר לנו. כי לא בכל מקום יש את היכולות האלה להגיע לרוחב כזה של שותפויות ושיתופי פעולה. נכון, אני רק אוסיף עוד דבר אחד שאני באמת חושבת, קרן, שמותר, פעם אחת מותר לבחור. מותר להגיד יש דברים שאנחנו עוסקים בהם ויש דברים שאנחנו לא עוסקים בהם. מותר להיות מפוקסים גם בעשייה, ומותר להחליט בתוך המרחב הזה שהוא באמת מאוד מבלבל. חד משמעית הוא מאוד מבלבל מתוך מנקודת המבט של ניהול קרן. יש המון ארגונים, האג'נדות הן מגוונות, נאמר ככה. זה לא פשוט להתנהל בתוך המרחב הזה, ומותר לתפוס עמדה ולהגיד אני פה בלי להתנצל, ומתוך המקום הזה שבו החלטת להיות, הקרן החליטה להיות, לפעול. כי עיקר, הסיפור הוא בסוף לפעול. הסיפור הוא בסוף לעשות. זה הדבר. יש לנו ממש עוד זמן לשאלה. מרלה, בבקשה. Thank you, actually, sorry for the English, but actually I just want to respond to Karen. Part of our philanthropic impact actually was to revive the Green Funders Forum, as Sigal had said, and that is precisely because it is so difficult to do what we're asking, to decide on an issue area and then within that issue area to decide what to do. And so we saw that in addition to the awareness and education and the programs that we were providing, that we realized that people needed consultation. And that is something that we do with great pleasure because it increases not only Gideon and my impact and Sherry's impact and Karen Glazer's impact, but we, people really need to sit one-on-one and have a consultation. So without any kind of obligation, this is something that the Green Funders Forum is offering for free. So every foundation, private, big, large family foundation can come and sit with Gil Yaakov, who is our amazing consultant to the Green Funders Foundation, and also with Sigal as well. And this is part of the process because it is so difficult. So please do take advantage of this. This was, I feel like I paid Karen to ask that question, which I didn't. But that is really the point of all of this, is to not only to get you here and to do education, but to move you to action. So we're hoping to offer you that and besimcha. אנחנו בכל זאת ננסה לשמור על לכבד את הזמנים, ויהיו לנו עוד הזדמנויות, אנחנו נהיה אחר כך גם בקבוצות קטנות. אני אודה לך, מיכל, תודה רבה שעשית את הזמן ושבאת היום, ואנחנו מקווים שיהיו עוד הזדמנויות שנוכל להביא אותך. תודה. אנחנו נמשיך, תודה דוב ורם. אנחנו נמשיך בפרזנטציות קצרות, פיצ'ים קטנים
של נציגים מפורום האקלים. אני אצטרך, אבל אני חושבת בחזרה את ה... טוב, אני אזמין, הראשונה שאני אזמין לכאן זו דוקטור קרני גריגל. קרני היא מנהלת הכשרות בנושא אלימות במשפחה בבית הספר המרכזי לעובדי רווחה. היא חוקרת ביחידה לחקר עוני, חברה וסביבה באוניברסיטת בר אילן, והיא מנהלת אשכול בריאות ורווחה ואוכלוסיות פגיעות בפורום האקלים הישראלי. וקרני תציג את הנושא של רווחה ואוכלוסיות פגיעות בהקשר של אקלים. קרני, בבקשה. השאלה המרכזית שבדרך כלל מפנים אליי זה איך משבר האקלים קשור לאי שוויון חברתי. וכדי לענות על השאלה הזאת אני אשתף בחוויה אישית קטנה מההתחלה שלי בעיסוק בנושא, ואיך אני בעצם כסוציולוגית, כחוקרת שעוסקת בעוני, במדיניות רווחה, באלימות, נפגשתי לראשונה עם הנושא של משבר האקלים. אז זה היה במסגרת תוכנית ממשק שהשתלבתי כיועצת במנהלת הערכות לשינוי אקלים, שזה גוף ממשלתי בין משרדי רחב, ואחד הדברים שהדהימו אותי שם בישיבות הראשונות, ארוכות מאוד, שעסקו בהערכות למשבר האקלים, זה שדיברו על הרבה נושאים חשובים, כמו הפחתת פליטות, כמו הצפות ותכנון עירוני, הרס המגוון הביולוגי, או אפילו נזקים ליבול חקלאי. אבל על מה לא דיברו? לא דיברו עלינו. לא דיברו עלינו, לא דיברו על אנשים, ולא דיברו על איך אנחנו כחברה נושפע ממשבר האקלים, וכבר מושפעים ממנו. וככל שבאמת למדתי את הנושא ונכנסתי לזה, ראיתי את הנתק שיש בין השיח הסביבתי לשיח החברתי, והנתק הזה גם בא לידי ביטוי שכשניסיתי לגייס אנשים שקשורים לתחומי רווחה, לגייס אותם לעסוק בנושאים של משבר האקלים, אז התגובה השכיחה שקיבלתי מהם הייתה, תקשיבי, זה מאוד מאוד נחמד ומשכנע, ובאמת את מביאה פה נתונים, אבל זה רחוק, זה ארטילאי, זה לא קשור אלינו, אנחנו עסוקים בכאן ועכשיו, אנחנו עסוקים במצוקות, בעוני שקיים ומספיק גדולות בשביל שאנחנו ניכנס לעוד נושא גדול ורחוק. אבל אז באה הקורונה, והקורונה הדגימה איך מגיפה בריאותית עולמית, בעצם היא כביכול ניטרלית מבחינה מגדרית, מבחינת מעמד ומוצא, לא פגעה בכולנו באותה מידה, אלא יעיצה את האי שוויון החברתי, כלכלי וגם המגדרי, ובין השאר היא גם הפתיעה אותנו, בין השאר בגלל שהיא הפתיעה אותנו. ואחת השאלות הראשונות שאנחנו צריכים לעסוק זה באמת מי ייפגע יותר ממשבר האקלים, ולמי יהיו את הקשיים להתמודד איתו. אז היום כבר אפשר להגיד בבירור מהמחקר שיש ולשים זרקור על מספר קבוצות אוכלוסייה, שיותר נמצאות בסיכון יתר להיפגע ממשבר האקלים, ושם צריך לפתח את המענים. אני אתן שתי דוגמאות קצרות. אחת היא התופעה המתרחבת שנקראת עוני אנרגטי, שהמשמעות שלה בעצם זה שחוסר היכולת של משק הבית להתמודד עם האנרגיה שצריך כדי לחמם או לקרר לאור גלי החום והקור הקיצוניים, שהעוצמה שלהם רק תלך ותגבר. והדוגמה השנייה זה ההיבט המגדרי, לאור הנתונים שבו אסונות אקלימיים מעלים את הסיכון של נשים להיפגע מאלימות מגדרית. הדוגמאות רבות מהעולם, למשל, נתן דוגמה אחת מסופת ההוריקן קטרינה שפגע אנושות בניו אורלינס ב-2005, אז חלה עלייה בדיווחים על אלימות מינית ופיזית מתוך מקלטי המחסה שאליהם הופנו התושבים לאחר שבתיהם נהרסו. אז הדוגמאות האלו ממחישות את המחויבות שלנו כחברה לפתח את המענים ולסייע לאלו המוחלשים והמוחלשות ביותר. וזה כדי לשמור על חוסן חברתי ולקדם צדק אקלימי. אז איך אפשר לעשות את זה? יש סל של פתרונות ידועים גם מרחבי העולם, ככה דוגמה אחת קטנה, למשל כחלק מהמעבר לאנרגיה מקיימת, צריך להכיר באלו שמתמודדים עם עוני אנרגטי ולהקים על גגות בתים בדיור ציבורי או בשכונות מוחלשות, פאנלים סולאריים שמי שיהנה מהחשמל זה לא היזמים או העירייה, אלא התושבים עצמם שמתמודדים עם העוני אנרגטי. פעולה נוספת וחיונית היא להכיר ולהטמיע חשיבה מגדרית ששומרת על ביטחון של נשים בניהול אירועי חירום.
בין השאר בפיקוד העורף, ביחידות מתנדבים לשעת חירום. אז אם יש מסר חשוב ומרכזי אחד שאני הייתי רוצה שניצא איתו מפה, זה שמשבר אקלים הוא לא רק סוגיה סביבתית, אלא הוא קודם כל חברתי, והפעולות שאנחנו צריכים לקדם הן לא רק להצלת כדור הארץ, אלא גם לשפר את פני החברה שלנו בעידן של משבר האקלים, ובמובן הזה משבר האקלים הוא גם הזדמנות לשלב בין אג'נדות, לשלב בין האג'נדה הסביבתית לנושאים חברתיים, ולקדם נושאים חברתיים במהלכי מדיניות שנתפסים סביבתיים. אז המפגש הזה פה היום הוא צעד חשוב בדרך, כי אם אנחנו לא נשמיע את הקול של אלו הפגיעים והפגיעות ביותר, הם שוב יישארו מאחור גם במאבק הזה. תודה. תודה קרני, ואפשר יהיה להמשיך ולשוחח עם קרני גם בקבוצות הדיון. אני רוצה להזמין את דוקטור עמיחי עמית. עמיחי הוא מבין, קודם כל הוא חבר סגל במכון מנדל למנהיגות, הוא חוקר באוניברסיטת תל אביב, והוא ממובילי אשכול החינוך, שיש לי הכבוד לעבוד איתו באשכול החינוך גם. אנחנו גם אחר כך ביחד ננהל את הדיון בנושא של חינוך והקשר למשבר האקלים. עמיחי, בבקשה. תודה, טוב. שלום. שומעים? טוב, אז הזיקה בין משבר האקלים לחינוך די קל להציג. בסך הכל, משבר האקלים הוא משבר שכדי לפתור אותו, להתמודד איתו, צריך תודעה ציבורית רחבה מאוד, ויכולות מסוימות שמקנים בחינוך כדי להתמודד איתו. אני קצת אפרט על זה במצגת הקצרה, אבל הזיקה עצמה היא זיקה שקל מאוד להבין. את התודעה הזאת שצריך לא רק שאנשים ידעו למשבר האקלים, אלא שהבינו אותו לעומק, הוא נושא לא פשוט. מערכת החינוך במובן הכי רחב שלה יכולה לסייע לפתור, זאת אומרת, זה הגוף הכי מובהק שיכול לסייע לפתור, ומערכת החינוך אני מתכוון באופן הכי כללי, גם החלק הפורמלי, אבל גם הלא פורמלית וגם אוניברסיטאות, זאת אומרת, אני מדבר על חינוך בצורה הכי כללית שאפשר לדבר. אז בנוסף לזה שזה אזור מובהק שבו אפשר לעשות כדי לקדם את הסיפור של משבר האקלים, גם צריך להגיד שזה אזור שבו הדלתא היא מאוד גדולה בארץ. זאת אומרת, רמת התודעה מאוד מאוד נמוכה, מערכות החינוך בכללותן, כמעט בלי יוצא מהכלל, לא מספקות כרגע את מה שצריכות לספק. דוב נתן קודם את הדוגמה של אוניברסיטאות, שהיא דוגמה מרעישה, כי אחוז קלוש מהסטודנטים, קטן מהסטודנטים, מקבל חינוך אקלימי, וזה דבר שלא קשה לשנות. זאת אומרת, זה אזור שבו אימפקט, שניתן לעשות אימפקט די עצום, בהשקעות לא מאוד גדולות, כי פשוט אין. פשוט יש מעט מאוד מאוד. אז אני רוצה להגיד באיזה דרכים, קצת לפרט על הדרכים שבהן יש זיקות בין חינוך לבין אקלים. באופן כללי, כאשר מדובר בתודעה, זה בא לידי ביטוי בשני מקומות. דבר ראשון בזה שהציבור, עצם היכולת שלו להבין מה קורה משבר אקלים, גם מאפשרת לו לפעול באופן נכון. זאת אומרת, יש אחריות של הציבור לנושא האקלים, וזה יכול להיות נגיד בשינויים באופני הצריכה או בשימוש בתחבורה ציבורית. אבל כמובן שמשבר האקלים הוא משבר שהוא הרבה מעבר ליכולות של הפרט לתת לו מענה. זה משבר שהמענה צריך להיות קהילתי, ציבורי, ארצי, בינלאומי, וגם שם תודעת הציבור היא קריטית מאחר שבזה יש לו יכולת לעשות השפעה פוליטית. אז בשני הדברים האלה התודעה היא קריטית, וכאמור הדלת היא עצומה. אבל יש גם אזור שלם נוסף שמערכת החינוך קשורה אליו, וזה ההזדמנויות הגדולות שכבר הוזכרו כמה פעמים, גם מאחר שהאכסניה שלנו קשורה בנושא, ההזדמנויות העצומות שמשבר האקלים פותח בפנינו, ובמדינת ישראל מדובר הרבה על טכנולוגיה, וגם זה דבר שמערכת החינוך צריכה לפתוח, גם ברמה של חינוך טכנולוגי מתאים, אבל גם ברמה של העלאת התודעה לנושא, כך שיזמים יהיו מעוניינים בו ויכירו אותו. אבל זה גם קשור לצורך לפרוס מהר מאוד שינוי תשתית אנרגטית מתאימה לעידן שלנו, וגם כאן חינוך הוא רלוונטי. אבל אני גם רוצה להציג את האזורים הרחבים ערכיים, זה קצת מתקשר לדברים שלך, שמערכת החינוך קשורה בהם, כי זאת גם הזדמנות חינוכית מאוד גדולה שקשורה למשל בערכים חברתיים. משבר האקלים נוגע בסוגיות אתיות, פוליטיות, שקשורות באי שוויון, גם בארץ וגם גלובלי, וזה דברים שעיסוק משבר האקלים מזמן אותם. כלומר, זו דרך מצוינת לגעת בסוגיות האלה, וגם בסוגיות של אדם סביבה וטבע, ערכי טבע באופן כללי, לא רק בהקשר של הסכנות לאנושות שצצות בשל משבר האקלים. יש המון המון יוזמות ורעיונות בנושא, הדלתא היא כמה גדולה, ואני אשמח שתבואו לשמוע עליה אחר כך. תודה. תודה, מיכאי. האורחת הבאה שלנו היא מיטל. מיטל היא רכזת שינוי כיוון בחיים וסביבה. חיים וסביבה זה ארגון הגג של ארגוני הסביבה בישראל. מיטל ניהלה את מרכזי נוער ברמלה, הייתה רכזת תעסוקה קהילתית בעיריית תל אביב, ואף
שימו לב. נבחרה על ידי דמרקר כאחת מ-40 הצעירים המבטיחים לשנת 2021. זה שאומר שהאחריות עלייך היא גדולה מעטה. מיטל, בבקשה. מיטל תציג את תחום התעסוקה. והיא מתחילה לקיים, מתחילה לקיים, אנחנו צופים לה עוד עתיד. מזל שלא רואים עליי כשאני מסמיקה, למרות שנראה לי שרואים. אז כן, כן, בדיוק. מסמיקה מכף רגל עד ראש. אז צהריים טובים לכולם, תודה רבה, אני שמחה מאוד להיות כאן. אני אדבר על תעסוקה ירוקה, ואני רוצה להתחיל מלמה תעסוקה. לתעסוקה יש הרבה מאוד השפעות על, על האופן שבו אנחנו תופסים את עצמנו ועל הזהות שלנו. כשאנחנו שואלים בן אדם מה אתה עושה בחיים, התשובה שלו בדרך כלל תהיה קשורה לבמה הוא עובד, ולא לאיפה הוא גר או כמה ילדים יש לו. כשאנחנו שואלים מישהו מה הוא עושה בחיים, אנחנו מתכוונים למה הזהות שלך, מה המהות שלך, מה הדבר שבשבילו אתה קם בבוקר. ובהקשר הזה, תעסוקה ירוקה היא הזדמנות אדירה. מה זה תעסוקה ירוקה? כשאנחנו מדברים על תעסוקה ירוקה, אנחנו מתכוונים למשרות שיש להם בהכרח השפעה ישירה וחיובית על הסביבה. כמו משרות בתחום של אנרגיות מתחדשות, התייעלות אנרגטית, תחבורה ציבורית וכולי. אבל עם המעבר לכלכלה דלת פחמן, כלומר כלכלה ירוקה שיש לה תועלות חיוביות על הסביבה, בעצם אין ענף במשק שאין לו פוטנציאל לפתח משרות ירוקות. ממש, ממזון ועד לתעשיית האופנה. כל ענף שאנחנו מסתכלים עליו יכול לפתח משרות ירוקות. ובאמת, שוק העבודה ועולם התעסוקה משתנה לנגד עינינו. אנחנו ממש רואים את השינויים. אלפי משרות נפתחות בכל שנה, והצפי הוא שעד סוף העשור, מיליוני משרות חדשות ברחבי העולם ייפתחו ויהיו לנו הרבה יותר הזדמנויות חדשות. רק בישראל, בתחום הקטן של המחזור, כניסה לתחום המחזור צפויה להוסיף אלפי משרות חדשות למשק, וזה כמובן הרבה יותר רחב מהתחום של המחזור. אבל לא רק הזדמנויות יש לנו, יש לנו פה גם אתגר גדול מאוד. בדיוק כמו שמשרות חדשות עתידות להיפתח, יש גם מי שעתיד לאבד את העבודה שלו. משרות שלמות ותחומים עתידים להיעלם מהמשק, יש לא מעט אנשים שצפויים לאבד את העבודה שלהם. מפעלים מזהמים שעתידים לשנות את התמהיל שלהם, אותם מפעלים שמרוכזים בישראל בדרך כלל בפריפריות, הולכים להשתנות מבחינת התמהיל עבודה שלהם, ומי שישלם את המחיר על זה, זה אנשים שעובדים במפעלים. כלומר, אותם פועלים פשוטים, אלה שאין להם את המיומנויות כרגע לעולם העבודה של מחר, ו... לא ערוכים לשינוי הגדול הזה. במילים פשוטות, בישראל אנחנו לא ערוכים לשינוי הזה, ואנחנו חייבים להידרש אליו, כי זה מגיע בין אם נרצה ובין אם לא נרצה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו פועלים בשלושה ערוצים. ערוץ ראשון הוא הקמה וקידום של הכשרות בתחום של תעסוקה ירוקה לצעירים וצעירות שנכנסים לתחילת המסלול התעסוקתי שלהם. הערוץ השני שאנחנו עובדים פה זה שיפור תנאי העסקה למקצועות של תעסוקה ירוקה שהם כבר קיימים, כלומר תחבורה ציבורית, כלומר מקצועות הטיפוליים וכולי. איך אנחנו יכולים לשפר את תנאי העסקה שלהם ככה שיותר ויותר אנשים ירצו לעבוד במקצועות האלה. והערוץ השלישי הוא לגבש תוכנית הסבה הוגנת עבור כל מי שעתיד לאבד את העבודה שלו כתוצאה מהמעבר הזה לכלכלה ירוקה. מעבר שבעיניי הוא מהווה את האתגר הגדול ביותר שאנחנו מתמודדים איתו, אבל לא פחות מזה גם את ההזדמנות הגדולה ביותר שלנו. תודה רבה. ואחרונה חביבה ברצף הפיצ'ים האלה, אתם יודעים שאני מאוד מקפידה, אני מנסה להקפיד, לנסוע בפול עם אנשים כשאני נוסעת ברכב, וקרן היא אחת מהמומלצות, אשת אשכולות, סופרת, וגם סמנכלית המועצה לבנייה ירוקה, וקרן תציג את הנושא של אירוניות. אז שלום לכולם. אירוניות, אני ככה חושבת שכאן אולי נדרשת הקפיצה המחשבתית הגדולה ביותר באיך אנחנו יכולים להיכנס לנושא הזה של עיר. הרי יש מערכות שלמות שאמונות על זה, רשויות מקומיות הן בראש ובראשונה.
ובכל זאת, יש הרבה מה לעשות ולא מעט, ואני אגיד רגע כמה מילים על למה ערים בכלל. אז קודם כל, בעולם כ-55% מאוכלוסיית העולם מתגוררת בערים. והמספר הזה עולה. רק לפני כמה שנים חצינו את קו ה-50%, בדוח האחרון ב-2021 לדעתי זה היה 56.2, וזה ממשיך. בישראל כ-90% מהאוכלוסייה כבר מתגוררת בערים. אנחנו בעצם מדינה עירונית. האתגרים של משבר האקלים, האתגרים של הסביבה, הזירה המרכזית שבהם הם מתקיימים הם בערים, וגם ההזדמנויות. דוב דיבר קודם על הזדמנויות, בערים יש לנו שפע של הזדמנויות לפתרונות. אנחנו, אני אתן פה אולי כמה דוגמאות כדי להראות גם את המנעד הרחב של האפשרויות, וגם איך זה יכול להגיע אלינו. אז דוגמה אחת יכולה להיות כל הנושא של הצללת העיר וקירור העיר באמצעות עצים. אחד האתגרים שיש לנו זה ההתחממות עצמה, זאת אומרת ההתחממות פרסה, וגם פה ישראל לא במקום טוב, אנחנו סומנו כאחד האזורים שצפויים בעצם להיפגע הכי הרבה מנושא ההתחממות, ואנחנו חושבים על, על, על כיצד אנחנו רוצים להתכונן לכך, אז הערים הם המקום שגם מייצרים את האיי חום העירוניים, זה תופעה של, לא ראיתי, שתיים. תופעה של, שבעצם זה המקום החם ביותר ואנחנו רוצים לקרר ואנחנו רוצים לאפשר יחד עם עוד אלמנטים שמתחברים לתוך העיר כמו משבר תחבורה ואיך אנחנו מגיעים למקום מקום ואיך אנחנו הולכים, אנחנו רוצים לייצר סביבה שנעים ללכת בה, שקרר, ועצים הם אחת האפשרויות. אז מה אנחנו עושים? אז קודם כל אנחנו פועלים בכמה זירות. זה מתחיל משינוי מדיניות בממשלה, הקצאת תקציבים, העלאת הנושא למודעות, שינוי בחוקים ותקנות ורגולציה. אנחנו עובדים גם בשטח עם התושבים, על נטיות, על חינוך, ואנחנו גם עובדים עם הרשויות המקומיות שנמצאות באיזשהו מקום באמצע, בין הממשלה לבין האנשים, והן גם צריכות לפעול כשהן משפצות רחוב, אז להקפיד שיהיה בתי גידול העצים, שהתכנון ייקח בחשבון את העצים, חשיבה לעבודה עם הקהילה, וגם הטמעה בתוכניות ארוכות טווח. אז זה ככה שלושה מקומות שבהם אנחנו פועלים, ועוד הזדמנות זה הנושא של יצירת ידע ואקדמיה, ואני חושבת שכאן ישראל היא סוג של מעבדה, גם מבחינת האתגר והציפוף וגידול האוכלוסייה והעירוניות האינטנסיבית והמשאבים המוגבלים, מבחינת משאבי השטח, שבסופו של דבר זה איזשהו מיקרוקוסמוס ומעבדה של, של, של המצב הכללי, זאת אומרת כל העולם הוא סוג של משאב מוגבל, והפתרונות שאנחנו נייצר כאן, אפשר יהיה לעשות להם אפסקייל גם לחול. יש גם את הנושא של הצפות, אבל זה אני ארחיב במפגש. תודה. תודה רבה. אנחנו נפתח עוד קבוצה אחת של דיון, שהיא קבוצה שתדבר על, על ההזדמנות שביצירה של שותפויות וקואליציות, ואני אבקש מסיגל להתייחס לזרים. אני אהיה מאוד קצרה. דיברנו על רבת הנושאים הקודמים, הם ממש תחומי תוכן. הקבוצה החמישית שקראנו לו קואליציות ושיתופי פעולה יותר מדברת על האיך, לא על המה אלא על האיך, על דרכי פעולה. יש במיוחד סביב סוגיות כמו סביבה ואקלים, יש תחושה שכל אחד לבד לא מסוגל להביא לשינוי, למרות שדוב נתן פה באמת הרבה דוגמאות, ולא רק דוב, לאיך כל אחד יכול להביא לשינוי. אבל מי שיותר מי שהסוגיות מעסיקות אותו רוצה לדבר על המורכבות שבבניית קואליציות ועל אופציות לשיתופי פעולה ועל דברים שמתרחשים היום בשדה ואפשר לחבור אליהם, כמיטב האמירה של מי שרוצה ללכת, להגיע מהר, שילך לבד, ואם רוצים להגיע רחוק, ללכת ביחד. אני חושבת שמשבר האקלים מכריח אותנו ללכת גם רחוק וגם מהר. אז הקבוצה הזאת באמת תדבר על הדברים האלה, על איך הולכים רחוק ביחד, בתקווה מהר, ותוך מינוף היכולת של לפעול במשותף.